מתפלל שכולם יוכלו להינצל. אבל זה לא המקרה. השקר אומר שתהיה ישועה כללית. אבל לא כולם ינצלו. האם יש כאן חוטא המבקש להינצל? חבר חדש מקרבנו? האם יש כאן חוטא המבקש למצוא את האלוהים? שבת, דניאל. תודה, אילאי. נמצא איתנו היום חוטא המבקש ישועה. דניאל, האם אתה חוטא? כן. האל לא שומע אותך. דבר אליו, תגיד את זה חזק יותר. כן? רד על ברכך. תסתכל אל השמיים ותגיד את זה. לא יודע מה להגיד. באת הנה. והבאת איתך עושר ובריאות, אבל הבאת גם הרגלים רעים, אשר יחסירו אותך לסורך. רדפת, הלכת אחר אישה, ונטשת את ילדך, והילד, נטשת אותו בגלל שהוא היה חולה. ועכשיו תאמר, אני חוטא. תגיד את זה. אני חטאתי. אני חטאתי. אני מצטער, אלוהים. אני מצטער, אלוהים. אני רוצה את הדם. אני רוצה את הדם. אני נטשתי את הילד שלי. אני נטשתי את הילד שלי. אני לא אחזור לסורי. אני לא אחזור לסורי. אני איבדתי את דרכי, אבל עכשיו אני מצאתי אותה. אני איבדתי את דרכי, אבל עכשיו אני מצאתי אותה. אני נטשתי את הילד שלי. אני נטשתי את הילד שלי. תסתכל אליהם שוב ותגיד את זה. אני נטשתי את הילד שלי. אני נטשתי את הילד שלי. יותר חזק. אני נטשתי את הילד שלי. יותר חזק. אני נטשתי את הילד שלי. אני נטשתי אותו. אני נטשתי את הבן שלי. תתחנן. אני נטשתי אותו. תתחנן. תתחנן, דניאל. אין לי את הכוח כדי שאני אוכל לצאת מזה. דניאל, האם אתה מקבל את ישו כאלוהיך? כן? צא מכאן, שד, צא מכאן. צא מכאן וקח את החטא יחד איתך. דניאל, האם אתה מקבל את הכנסייה הזאת כמדריך הדתי שלך? כן? צא מכאן, צא מכאן, צא מכאן, שד, צא מכאן וקח, וקח את החטא יחד איתך ותחזור למקום שממנו באת. דניאל, האם אתה מקבל את ישו כמושיע? כן?